הסרטון הוא במסך שחור, כדי לחסוך קרינה, אז רצוי תמיד את הסרטונים לעשות על מסך מלא. כיום הפירות לא מאוזנים, אז זה משהו אחר. אבל אם אנחנו רוצים לדעת מה השלמות, לאן נשאוף להגיע, אז על זה אנחנו מדברים. יש תורת תיקון בעולם שנקראת אוכלה. הצורת התיקון הזאת היא צורת תיקון מושלמת. זה טוב אפילו לפרי שנאכל. לא בא על חשבונו. בואו נראה למה. הפרי בנוי מכמה בחינות. יש לו זרע, יש לו עוז רעים, יש לו חלק שהתפקיד שלו לצאת מהכוח אל הפועל, כמו שהגוף שלנו יודע לשמור אנרגיה כשומן. ככה הפרי יודע לשמור חלק, כל החלק שראוי לאוכלה בעצם, וחלק ששומר אנרגיה. הוא התפקיד שלו לצאת מהכוח אל הפועל, בדרך כלל. חוץ מפירות שהתפקיד שלהם ממש להיות מפרי העץ, פרי בטן. ונדבר עליהם בעזרת השם על העניין של השקד. גם בוטן צריך להבין את העניין הזה. אז אם נחזור לעניין, החלק הנאכל בפרי, זה מה שראוי לאוכלה, הוא פה שיוצאת מהכוח אל הפועל. ויש לו גם כן קליפה. הקליפה שלו, ברגע שמחזירים אותה לאדמה מאיפה שהיא יצאה, נגיד קליפה של הגס, מחזיר אותו מעל השורש שממנו יצא. הקליפות נהפכות שם להיות דשן, מתעכלות באדמה. ברגע שמגיע הגשם, הגשם הזה מחלחל ביחד איתו את הדשן, וזה חוזר דרך השורש להיות פרי חדש בעולם. אם אתה לא מדשן את העץ, בשלב מסוים הוא מפסיק להניב פירות. וזה מה שמוכיח שהקליפה היא זו שנהפכת להיות פרי, כי אחרת, מה היה קורה? הוא היה מניב פירות גם בלי שתדשן אותו. אבל בפועל, אם לא מדשנים את העץ, הוא לאט לאט מניב פחות ופחות עד שהוא מפסיק להניב בכלל. עכשיו שימו לב, המהות של הפרי הזה היא להיות פרי. ברגע שאתה מתנהג ככה לפי האלוהות שבעולם, הוא ממשיך להיות פרי, ולא רק שהוא ממשיך להיות פרי, הוא כל פעם חוזר להיות פרי משובח יותר, משובח יותר, משובח יותר. לא רק זה, יש בו חלק שהתפקיד שלו לצאת מהכוח אל הפועל. אם הוא היה נשאר בצומח, ההיקף עשייה שלו היה קטן, כמו שהוא בצומח. ברגע שהוא עובר דרך בעלי החיים, נהיה לו חלק מחי, הוא יוצא להיקף עשייה גדול יותר. וזה נחשב התעלות בשבילו. ולא רק זה, יש לו גם זרע. הזרע שלו ממשיך קיום בארץ, נהיה שורש חדש בעולם. זאת אומרת, המהות שלו היא להיות מעולם הצומח. יש לו תיקון מהבחינה הזאת שהוא חוזר להיות פרי חדש בעולם, דרך השורש שממנו הוא יצא, דווקא ולא דרך שורש אחר. ולא רק זה, גם יש לו זרעים, שברגע שאנחנו נפרה ונרבה את הארץ, שיהיה לנו מספיק מקום, נוכל לזרוע אותם באדמה החדשה שפרתה ורבדה, ואז יהיה גם המשך קיום בעולם, שורש חדש. זאת אומרת, העולם הזה, הוא יכול להיות בחינה של גן עדן. מה המשמעות בבחינה של גן עדן? שמה שטוב טוב לכולם, כל בריאה שנמצאת בעולם, התפקיד שלה להישאר קיימת. בואו נראה עכשיו למה לא נכון לאכול דברים אחרים. נתחיל מהדבר שהכי קל להבין, את מה שהכי ברור, למה לא ראוי לאכול בעלי חיים. ברגע שאתה לוקח בעל חיים, הורג אותו, אתה לא רק לוקח את כל המהות שלו, אתה ממש בדרך, אתה הופך אותו לדומם, הוא היה חי. הוא ממש מתקלקל, נהיה דומם, זה הדבר שרואים אותו הכי הכי בחוש, שזה ממש נזק. אז לא ייתכן לומר שהשם יתברך טבע בה רצון לחיות, ויגיד לך, אתה יודע מה, חס ושלום, תיקח, תתנגד לרצון שלי, זה לא הגיוני, נכון? ועוד דבר, שאתה רואה בחוש את הקלקול. הוא היה חי, נהיה דומם. נכון? ברור שזה קלקול ועוד, לקחת את כל הגוף שלו ולהפוך אותו למשהו אחר, לא, הוא רוצה להמשיך קיום כחיה. למה לא לאכול מוצרי חלב? המוצרי חלב הם מיועדים בעצם, זה לא נקרא לזה מוצרי חלב. חלב, הוא נועד להיות לימתים. כל עוד שהוא תינוק, כל עוד שהוא יונק. עד שצומח לו שיניים, הוא צריך לנוק חלב. ברגע שצומחים לו שיניים, יש הנהגה אלוהית כזאת, שאם הוא ממשיך לנוק, זה פשוט כואב. הוא לוחץ עם השיניים שלו, זה כואב. אנחנו צריכים להבין שההנהגה האלוהית בעולם הרי השם היה יכול לעשות את אותו אזור שהוא יהיה כאב חושים. שלא ירגיש, שהאימא המניקה לא תרגיש כאב ביניקה שלו. למה השם עשה את זה ככה? כדי שאנחנו נבין. הוא בדרך להפסיק לנוק. כבר יש לו שיניים, יש בננה, עוד מעט הוא יוכל לקלף אותה בכוחות עצמו, ואז הוא יוכל בהדרגה להתחיל לאכול פירות. עכשיו, אם מעט האלוהות, החוכמה האינסופית נקבע שחלב כבר לא שייך בו, זה מה שזה הכי מושלם, זה הכי טוב בשבילו. אם חלב מאמין שלנו כבר לא שייך בנו, כי יש לנו כבר שיניים, אז על אחת כמה וכמה חלב של מין אחר. יפה. למה לא שייך לאכול דבש? ולמה בכלל יש דבש בעולם? שימו לב, הדבש זה בעצם סוג של הפרשה, תגיד, כי או הפצועה כזאת היא הפרשה של הבעל חיים הזה. יפה. אם אנחנו נגיע למצב שנגדל את הפירות כמו שצריך, זאת אומרת שמה שהם יקבלו זה הגשם. הגשם זה מה שישקיע אותם. והקליפות, הדשן שלהם יהיה רק הקליפות שיצאו דרכם. לא נרבב להם קליפות אחרות ולא נעשה שיבושים אחרים חד ושלום. ונגיים את כל המצוות שקשורות בעניינים האלו, שנפריד את הקליפות ולא נאכל את הקליפות והכל. נברך כראוי, נאכל בכמות הראויה, אתם יודעים, הגוף שלנו יש לו תחנות הגינה. תראו, הפרי בדרך כלל הוא בגודל שאפשר לאכול אותו ביד. גודל הגס, תפוח, תפוז, קלמנטינה, זה גודל של מנה. זה מה שראוי לאכול, זה כמה אנחנו יכולים לאכול. הקיבה של הגודל מאוד מצומצם, כמעט גודל של אגרוף. וגם יש תחנות הגינה בדרך שבאכילה אחת הגוף לא מסוגל לאכול חזל שיעור את זה לבערך גודל הגס, תפוח, גודל של מנה באכילה אחת. זה הכמות שהגוף שלנו מסוגל לאכול, יש בית בליעה.
האזור שתחת הגרון. אם היינו אוכלים אוכל שראוי לאוכלה, היינו ממש מרגישים את זה, שהמקום הזה ברגע שהוא מתמלא, צריך לתת לו את הזמן שלו איזה 6 דקות בערך, עד שהאוכל עובר משם לתחנות הבאות, ואז אפשר להמשיך לאכול את אותו פרי. והיום הפירות כל כך לא מאוזנים, שאתה מרגיש שאתה לא יכול להפסיק באמצע, אתה מרגיש אפילו צמא לפעמים, אתה אוכל את הפרוח נהיה צמא יותר. מה שהיה אמור להיות בדיוק הפוך, כשאנחנו אוכלים פירות כבר יש בהם נוזלים, היינו אמורים להרגיש שובע ורוויה. ותחושה של סיפוק ורוגע ושלווה וכל מיני רגשות חיוביות. הרגש שלנו הוא משתלשל עד לרמה הכי גשמית כחומר שממש מופרש בגוף. אז זה ברור שכשאוכלים משהו שראוי לאוכלה ושהוא מושלם, זה גם משפיע על תכונות כאלה נפשיות. יצא לי לראות למשל גויאבה. אכלתי גויאבה פשוט, נהיה לי שלווה. ריח, ריח של הגויאבה, רק מהריח. אז הבנתי שכנראה כשמגלים את זה כמו שצריך, זה משפיע אפילו על תכונות כאלה. אז אם נחזור לעניין, שאתה הרבה פרות שהן אוכלות דשא. הדשא הזה אין לו כלום, אין לו. אלו, הם אוכלים את כל המהות של הצמח הזה. אין לך איזה שהם שלבים בתוך העלי הזה, שכבות, שאתה לוקח שכבה אחת, מחזיר אותה וחוזר להיות עלי חדש. אין, אתה לוקח את כל המהות שלו. ולכן, לא נכון גם מהגיוון ההיבט הזה, לא נכון לכל עלים. לעלי עצמו, אין לו המשך, אפילו אם תגיד שיש לו גבעול, ואם הגבעול יוצא עלי. אז נשאר עדיין הגבעול, אבל העלי עצמו, אין לו. זה לא כמו הפרי. הפרי הוא חלק מהעץ, והקליפה שלו חוזרת, אז הוא חוזר להיות פרי חדש שלם בעולם. הרי הקליפה של הפרי היא הגוף שלו, כי היא מכילה את הפרי. אז אם אתה מחזיר את השכבה הזאת, שהיא קליפה, מחזיר את כל הגוף שלו, את כל הקליפה, מחזיר אותה חזרה לאדמה, אם הנחת אותו דווקא מעל השורש שלו, הוא חוזר דרכו להיבנות, להיות פרי מחדש. הוא מניע דשן, כשיבוא גשם ומחלחל חזרה אל השורש, יחזור דרכו להיות פרי מחדש. למה? כי החזרת את עיקר הגוף שלו חזרה אל הפרי. לעלים אין להם קליפה שהיא הגוף שלהם, הם לא יכולים לחזור דרכם להיות מחדש, כי אם אתה אוכל את העלה אתה אוכל גם את הגוף שלו, אין לו קליפה שיכולה לחזור. עוד כיוון, למה? אתה יכול לראות שהשם יפח שלח לעלים האלה כל מיני חרקים. אם אתה תנסה לאכול את העלים האלה, או שתערוג את החרקים באכילה, או שתנקה אותם לפני כן ואז תערוג אותם, זאת אומרת זה כרוך במוות. אז אם אנחנו לא נתעלם מהנהגה האלוהית הזאת, נבין שהעלים לא אמורים לאכלה. הם אמורים להישאר בעולם, הם בעצמם, גם כן עושים בירור, הם קולטים את האוויר, את הלחות באוויר, מבררים, פולטים בחזרה, גם הם עושים תיקון. לא כל דבר שנמצא בעולם, התורת תיקון שלו זה להכניס לפה וללעוס. כמו שאתה רואה, יש לך פירות, כמו לימון, כמו פלפל חריף. לימון, אתה שם אותו בפעם ראשונה, רואה שזה חמוץ. לא טעים, אז מה אתה מבין? אני כאילו את רוצים ללמד אותנו, ריבונו של עולם. דאגתי לשים איזה דם, כזה, מציק, לא טעים בפה, שתבין שאתה לא אמור לאכול את זה. מה אמורים לעשות עם הלימון? יש 3 אופנים של אוכלה. גשמיים, ושתי אופנים של אוכלה רוחניים. הגשמיים זה בערכה, בדרך הפה, ובדרך המישוש, שזה נקרא סיפה. אז הלימון אתה יכול לאכול אותו בכמה אופנים, גם באופני אוכלה רוחני, שזה נקרא מזון לנשמה, וגם בה חלק מאופני האוכלה הגשמיים, שזה אומר דרך האף, בערכה, ובסיקה, ששחים את הגוף. אגב, הפעולה הזאת מעבירה עם הירח של זהה, זה מעביר אותה. זה ממש מושלם, אם היה לך כל מיני זיהומים באור, לחום, לא פיצי לחץ, פיצי חום, פיצי חום, מה שנקרא בלשון המרפס וכל זה, זה ממש מעביר, לימון מעביר את הפצעים האלה. זה ממש מנקה את האור, אם היה נקודות שחורות בפנים וזה, אם אדם עושה את זה יום, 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 כמה חודשים, זה פשוט משמר את הגוף, את החלק החיצוני, זה פשוט מושלם, מושלם לגוף, זה מנקה, זה מחטא, כל מה שצריך כדי לשמור על הגוף, ויש דרך איך לעשות את זה, יש לנו סרטון שמסביר איך ראוי לאכול את הלימון. אז כל פרי, יש לו את הפנים שלו, איך ראוי לאכול פלפל חריף, הוא אפילו לא ראוי לאכול דרך הפה, אתה רואה, יש אפילו מקומות בגוף, שאם תמרח את הפלפל חריף, אתה תרגיש את אותו תחושה אם היית שם אותו בפה, זה ממש כאבים. הכאבים האלה זה לא טעם, זה תחושה של מערכת העצבים. למה? כי השם מלך מסביר לך מה לא נכון לעשות איתו. אפילו למרח אותו בגוף לא נכון. אתה צריך למצוא חוכמה, להבין למה הוא נראה כמו שערה. הוא נראה ממש כמו שערה רחבה, הפלפל חריף. אולי הוא שייך בשערות. אולי אם יש שערות מפוצלות, זה מתקן אותן. להתחיל להתבונן, אפילו הצורה של הפרי אפשר ללמוד ממנה, וזה נקרא המזון של הנשמה. בעצם הנשמה שלנו זה החלק שהוא מכיל את החוכמה הזאת, איך לפעול, מה לעשות, להבדיל בין טוב לרע. אז המזון של הנשמה זה בעצם חוכמה. והנשמה שלנו היא כל הזמן אוכלת מכל חוכמה שמסוגלת לקבל, בראייה ובשמיעה, באכילה שלה, האוכלה שהנשמה אוכלת מזון, זה לא בא על חשבון בריאה אחרת. הבריאה הזאת גם ככה קיימת, היא גם ככה יש לה חוכמה בפעולה שלה, בהנהגות שטבועות בה. והנשמה לומדת מזה חוכמת אדירות, וזה מזון בשבילה. אז כשאנחנו מתבוננים בצורה של הפרי, זה נחשב גם כן מזון של הנשמה. כשאנחנו לועסים פרי והוא משמיע צליל מסוים, ואנחנו אומרים, וואו, זה נשמע כמו שילוב של שתי אותיות או של אות כזאת, מה זה אומר הקול הזה? איזה חור, כאילו ממש מדבר איתי, מה יכולתי להבין מזה? כי הרי לכל אות יש לה את המשמעות שלה, מה שהיא מבטאת, למשל האות מם, איך הוגים אותה? המשפתיים סגורות ומעבר דרך האף, אז היא מבטא משהו. או למשל האות בית, האות בית היא באה לידי ביטוי שהשפתיים סגורות, וגם דרך האף סגורה. אז כאילו כל החלל של הפה הוא בי, הוא
הוא בתוך יד. האות פט היא מסמלת בי, או בו, או בה, נכון? זה מסמל איזשהו, כל אות מסמלת עניין. ואז אפשר על ידי ללמוד אותו, להשיג חוכמות אדירות, זה נקרא מזון של הנשמה. עד כאן עסקנו בפירות ובירקות, להבין איזה חוכמה אדירה, מה הם אופני אוכלה ששייכים, ולמה חלב לא ראוי לאוכלה, למה הדבש לא, שאתה לוקח את כל המהות שלו. זה לא עניין שלנו. הדבורה ברגע שהיא לקחה את מה ששייך בה והגיעה את זה, או לא יודע מה, מחזירה את זה לעניין שלה, זה עניין שלה, זה לא קשור אליי. אותו דבר זה גם הסיבה למה לא אוכלים דברים דוממים, כמו למשל, לחפש בכל התורה, לא תמצא ציווי לשתות. לאכול, כתוב בפירוש, ויצא השם אלוהים את האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. אבל לשתות אין ציווי, למה? תראה, כשאתה אוכל מה שראוי לאוכלה, כבר יש בתוכו. אתה מקבל, אוכלה ושתייה עניין אחד, אם חז"ל אמרו. וגם באוויר יש לחות, אמור להיות לחות באופן טבעי, האדמה אמורה לנשום. אז למה חשוב לדעת את זה שהלחות באופן טבעי אמורה להגיע לנו דרך הרוח גם כן? אז למה בכל זאת אתה מרגיש צמא היום? כי האוכל היום לא מאוזן. אבל כשאתה מצמא היום, מה הוא עושה? יש לך מי קוקוס, השם ידע מההתחלה שיש עליו כזה. אז בעצם כשיהיה לך מי קוקוס, כשאתה שותה מי קוקוס, אתה לא שותה את כל המהות של הקוקוס, אתה שותה את המים שלו. והקליפה הזאת שלו, כשהיא תחזור על האדמה, היא שוב פעם, תחזור להיות קוקוס שלם. היא תהפך שם על ידי שני, תחזור להיות קוקוס שלם, שוב פעם. יש לו המשיכות, אבל שאתה, אם היית לוקח מים, או מלח, או חול, לא יודע מה, אבן, יש כאלה הכניסו אבן בתוך המרק שלהם, ורצו שזה יפרק את עצמו או משהו. למה לא נכון לעשות את הדברים האלה? כי אז אתה לוקח מהות שלמה ומעביר אותה, וזה לא נכון. אנחנו צריכים לשאוף להגיע למצב שכל דבר נשאר בארץ, ממשיך קיום, והוא בורא מעצמו ורבה. בדוממים הם עוברים דרך המים, אבל הם לא עוברים בעצמם, הם חול, הוא פרה, ועובר דרך המים. אלא צומח, ממה צומח מתעלה, מופרש דרך הרוח, וכן עד הדרך, חלק אל תוך הפרי והכל, בצורה שהכל זה עניין של מעברים וקיום בארץ. המים חלק מהם מתעדים, חוזרים להיות גשם חדש, נכון? כמו שאנחנו מבינים שהחוכמה שלנו יכולה לשכפל את עצמה, לבוא לידי ביטוי בעוד פני אדם, גם המים שהם בסביבת השורש הם כאילו משכפלים את עצמם לבפנים, חלק מהם נכנס, חלק מהם מתעלה, חזרה מתעדה, וכן עד הדרך. אז הצורת היקום בעולם היא כזאת, שהכל נשאר, ואנחנו צריכים לדאוג גם לדומם, לא רק לצומח, לא רק לבעלי החיים, אפילו לדומם. עד כאן ברור לנו למה לא שייך לאכול דוממים, אז למה בכל זאת יש עניין של האלכוהול קורבן אחת תקריב מלח? זה עוד עניין, בגלל שאנחנו מחרבנים, יש דרך להזן את החירבון הזה בינתיים, זאת אומרת גם את השלבי יציאה מהריקבון, אנחנו אמורים לא להישאר בהם, אבל לאט לאט לצאת, לכן עדיף שמשתמשים במלח להזן את האוכל שמבושל באש, עדיף להשתמש במלח שהוא כמה שיותר נקי, כמה שיותר טהור, שלא מעורבב בו חומרים אחרים, כי כבר הבנו שמהדומם כמה שפחות לאכול, אז עדיף בעיניי את המלח הלבן, מלח מים המלח. וגם זה אנחנו צריכים לשאוף לצאת מהמצב הזה כמה שיותר מהר, אבל כי בשמחת ניסיון זה צריך להיות בשמחה, לא אמורים ללחם בעצמנו. איך להגיע לזה? בעזרת השם נסביר בסרטון הבא מה הצעדים שממש צריך לעשות, כי צריך להגיע למצב שהפירות ראויים לאוכלה בעצם, כי אחרת לא יעזור לנו, לא נרגיש סיפוק מהפירות האלה. אז עד כאן זה היה סקירה כללית כזאת, למה לא ראוי לאוכלה עלים, לגבי שורשים ושיש יוצא דופן לפעמים, אז אני אומר שיש יוצא דופן, אבל לעלים אין יוצא דופן, העלה בעצמו לא ראוי לאוכלה. בעניין הזה של השקד שאמרנו, באגוזים, שצריך להבין איך הם קשורים לקוקוס, שצריך להנביט אותם לפניכם במים, זה בעזרת השם בסרטון הבא. וגם לגבי פירות נוספים שהם יוצא דופן, גם כן צריך לדבר פעמים הבאות, לגבי למשל ענבים, ארטישוק, יש פירות שלא נכון לנו בכלל לאכול, רק להתבונן בהם, מזון לנשמה בלבד, ויש פירות שהאופן האכילה שלהם הוא דווקא בצורות מאוד מסוימות. למשל פסיפלורה, כולו זרעים, ושאר הפירות שיש בהם המון זרעים, הם איך אמורים? נדבר על העניינים הללו בעזרת השם, נעשה סקירה כללית גם בתחום הזה בהמשכים.